צוות מתנה מגיש טיפים לסיכום הרצאה. נתחיל בעובדה משעשעת. רובנו שוכחים בערך חצי מהחומר אחרי שאנחנו יוצאים מההרצאה. אז אם אתם מרגישים שאתם לא מצליחים, דעו שאתם בחברה טובה. בגלל זה, חברים, חשוב לדעת לסכם. כתיבת סיכומים זו מיומנות נרכשת. המשוואה פשוטה, ככל שתתרגלו יותר, כך תצליחו יותר. הנה כמה עצות לסיכום הרצאה. החליטו איך נוח לכם, מחשב או דף. בדקו אם יש מצגת או סיכום להדפסה מראש והניחו מול העיניים. ההרצאה התחילה. אל תסכמו כל מילה. כתבו את הנושא המרכזי וציינו נקודות חשובות עם דוגמאות. איך תדעו מהן? שימו לב מתי המרצה מרים את הכל, חוזר ומדגיש. נכון, ביקשנו לא לתמלל, אבל ישנם תכנים שמומלץ לתעד באופן מדויק. הגדרות או נוסחאות, עובדות ספציפיות, גרפים ותרשימים. אם אפשר, צלמו. ציינו בסיכום את התמונות שצילמתם, כך תדעו לאן לשייך אותן. מסכמים בכתב? הדגישו כותרות, מסקנות ונקודות עיקריות בצבעים. נעבור לשתי הצעות ליצירת סיכום יעיל וטוב. הראשונה היא השיטה הקלאסית של סידור החומר לפי כותרות, כותרות משנה, מונחים מרכזיים, דוגמאות, שאלות ודעה אישית. הסדר לא חייב להיות כרונולוגי. זוכרים את הצבעים והמרקרים? אפשר לכתוב כל סוג תוכן בצבע אחר. השיטה השנייה נקראת שיטת קורנל. חלקו את הדף לשלושה חלקים. במרכז, עמודת הסיכום. רשמו את הרעיונות המרכזיים שעלו בהרצאה. בטור צדדים, ימין או משמאל, עמודת הזכירה. כתבו את הרעיונות והעובדות המרכזיות או נסחו שאלות המתייחסות לתוכנית ההרצאה. לאחר ההרצאה, סכמו בתחתית הדף את עיקרי ההרצאה. אם תבחרו לסכם בשיטה הקלאסית, מומלץ לעבור על הסיכום מיד לאחר ההרצאה ולסמן את מה שחשוב. כשהחומר עוד טרי בראש. ההרצאה הסתיימה? במידה וסיכמתם במחשב, תעיקו את החומרים בתיקיות. ציינו את הסמסטר, שם הקורס ואת סיכום השיעור. סיכמתם על דפים? מספרו. כל סיכום. תעיקו בקלסרים לפי קורסים, או הקצו מחברת או חוצץ לכל קורס. עכשיו אתם מוכנים לכל הרצאה. תהנו? לשאלות או תמיכה מצוות מתנה, צרו איתנו קשר דרך תחנת המידע לסטודנט בלשונית מרכז תמיכה ונגישות אקדמית, או באחד המיילים המופיעים על המסך. נשמח לעמוד לשירותכם.